מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת. אז תגידי, איך הגעת לשחק את מיכל המכוערת? האמת שהגעתי דרך דודה שלי, שהיא הייתה מפיקה בזמנו, שלחה אותי ככה לאודישן, וככה זה הסיפור הארוך. התרשמו. כן. חולות המשחק שלי כנראה. את רצית לשחק תפקיד כזה בתור ילדה? לשחק תפקיד ששרים עלייך שיר כזה? האמת שזה לא היה כזה כיף. כל הזמן די הקניתי אותי, אז היה... קצת התחרט אותי שעשיתי את זה בתור ילדה. באמת זה גרם להפך מהמטרה של הפרויקט? עשו עליי קצת חרם. לגמרי. הזדהות עם הדמות? כן, אנשים קצת התלהבו יותר מדי ושכחו שאני גם בן אדם, או ילדה. לגמרי. וכל הזמן היו שרים את זה ועוקפים אחריי בבית ספר, אז זה היה קצת... אז וי, אני אמר לזכותך שאת לא מכוערת, בחרו שחקנית יפה, אז לא יודעת מה... וזיהו אותך ברחוב? בזמנו? האמת שלא, אבל למקומות שהגעתי כזה ופתאום כזה כנראה זיהו את הפנים אחרי הרבה זמן, אבל ברחוב לא, למזלי. והיום, מה את עושה היום, מיכל? את ויתרת על החלום להיות שחקנית? את הולכת עדיין אודישנים? מה קורה? כן, ויתרתי על זה. למה? מדוע? מדוע? באמת, בגלל ההורים, לא יודעת, ההורים התגרשו, והיא הייתה כל הזמן לוקחת אותי לאודישנים וכבר לא היה לקוח. חטפו שוק אחרי מיכל. והיום, בימים אלו שאת בוגרת? היום אני לא עוסקת בזה בשלב. לא עוסקת בדברים האלה. התרחקת מהחיי הזוהר. סוג של, הלכתי ללמוד עיצוב, אבל... יפה. כן, אבל לא משחק או משהו כזה. אז מעצבת, תהי. אולי תצביעי את בטח הגדול, ואז איכשהו זה יהיה כן קשור לפרסום. את מנסה ומנסה ומנסה מכל דרך אפשרית. בסדר, נו, אז היא לא תהיה שחקנית מפורסמת. למה? אבל אני רוצה. אבל יש גם איכויות בלהיות משהו אחר. גם באנשים לא מפורסמים, הכל בסדר. נכון. מיכל, תעשי מה שאת צריכה לעשות ותעלי ותצליחי. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה. לראיונות נוספים, חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו קול אחר, 106 אריאל.